זה הספתח. אחלה ספתח שבעולם, רפאל. פשוט תענוג של דבר. אי מלא, איזה דברים יש פה, מה זה הגדלים האלה, הרבנת? איזה אליפות, כל הכבוד אלי. יאללה, לסקית. אהלן חברים, מה שלומכם? קודם כל נגיד לכם ברוכים הבאים לערוץ הדייק במים מתוקים של ישראל. ואנחנו היום בדרכנו למאגר הדגים, המקום המטורף עם הדגים הכי מטורפים שיש בארץ. אישור מיוחד ככה לפני החג ראש השנה שמתקרב ומגיע, לזכות לעוד ככה טעימה, מה שנקרא, שנהיה לראש ולא לזנב חברים. והיום אני עם הבן שלי אלי, הוא כבר בן 11 וחצי ואנחנו רוצים להכניס אותו קצת לעניין הדייג. אז היום אנחנו בדייג כנראה בוס, אני אולי אזרוק גם קפיץ לאזור הרחוק של המאגר, לעומק, כי אני יודע שיש שם מפלצות. יכול להיות שאני אשרשר, פעם שעברה לפני כמה פעמים תקף לי שם דגים מאוד גדולים, גם בלילה תקפו, זה מדהים, אפילו בלילה הם עלולים לתקוף מרוב שיש שם דגים מטורפים. אז אנחנו בדרך למקום הכי מטורף בארץ, אני מאוד מקווה שיהיה אקשן, אני יודע שיהיה אקשן, המקום הזה תמיד מביא אקשן, אז אני רגוע ואתם תהנו מהחוויה חברים. יאללה, נעשה פתיח 16 שניות ונתראה במאגר. תקחו בחשבון, יהיה כבר חשוך, כי עכשיו כבר שעה דמדומים ורק בעוד שעה וחצי נגיע ליעד, אז כבר יהיה חושך גמור. אבל אנחנו נעבוד עם פנס ראש ונקווה שנצליח לתעד לכם ככה בחושך קצת מהאקשן שיהיה. יאללה, ביי ביי. עכשיו תראה, זה המשולשות, אתה רואה אותם? חלק המסוכן קצת, שים לב, צריך לשים על זה ככה, אתה אוכל? מודע, בא לי את הסכים קרסים. כן? כן, אני חושב. אתה יודע לשמוך אתה אומר? אתה רואה, ו... בוא אני אעשה לך הדגמה ראשונית. בסדר? יאללה, בוא נתחיל. אתה אומר לי הבא פה זה... למה זה נעד כזה... לפה עקפתי אותך, אתה לי. חצפן אתה, שתדע לך. סוגרים מורה לי פה, כי... הנה, כבר נעד כמעט. אלי, אתה רואה את המצוף שלך? כן. אתה רואה שוכב נפל? שוכב, בגלל הזה. הוא נמוך. לא משנה, אבל פה במקום כזה אני לא דואג. יוכלו יבלעו את המצוף, אל תדאג. אני מחבא את הזה. כן, אחרת יבואו עליך יתושים כל היום. אתה מסתכל על המצוף, אם הוא שוקע לבפנים, אתה צריך להרים חזרה ללמעלה. לא מהר מדי, בלעת להתינו. בסדר, זה לא... זה רק שיהיה בליעה, אתה מרים חזרה. שהוא נכנס לתוך המים, יש אכילה, הנה אתה רואה? כן, זה נקרא אכילות, מה שאתה רואה אותו. שהוא עולה ככה, זה מה שהוא אוכל שם. אופה, הנה ראית הוא נכנס בפנים? זהו, תן מכה, תרים. יפה, אתה עם דג. וואי, וואי. הנה אלי. יפה, כבר תפסת דג, זה לא ספמנו את זה, מושט. רגע, תרים, לא לפחד. מושט יפה. בוא נעשה צילום ביחד, אלי. יא, זה כיף של הדבר הזה. אלי. תראה איזה מושט הוצא את העיני, אבל זה עוד הקטנים, עוד מעט אתה תראה איזה גודל. וואי. אלי, איך אתה מושר? איזה תענוג. בוא נשחרר אותו, ותמשיך לדוג לך. זה גודל יעני שבמקום אחר, חוטפים אותו מרוב שהוא גדול. אבל פה, אנחנו, יש פה חתיכות פי 4 ממנו. אז בואו נשחרר אותו, נשים על הקרס שנשארה ריקה. עוד אוכל? עוד אוכל? הנה, אני עכשיו מתחיל לקלוט את העניין. כן, אני רוצה שהשאיפה שלי זה שאני גם יוכל לדוג, אז שתלמד, בוא, יאללה. אני רוצה שתזרוק את זה עכשיו לבד. תרים, תריזיק מהקצה. צריך להחזיק מפה, ככה. תראה, אתה עושה מרים את זה אליך, ומחזיר ככה. הכי רחוק שאפשר, ועומד. נחכה, יאללה. חם. נפתלי, מה שבאמת נפתלי. יופי. מצוין, גדול זה טוב, זה כנראה קרפיון, וואי וואי וואי, זה נראה קרפיון. איך הוא מושך לו. כן, כן, זה קרפיון. אני מרגיש עליו שזה קרפיון, לא, מושט ענק, מושט ענק. איזה מושט גדול. הנה, אלה הגדולים, אתה רואה אלי מה זה מושטים פה? תראה איזה גודל של מושט. תראה מה זה המושטים פה. וואי, איזה פלטה. פייל, מה זה הדברים האלה, הם פה, איזה כיף, אה? איזה משמח לדעת שהם פה, אבל. מה, איזה כיף, אין כיף כזה בעולם. אלי, תהיה מוכן. יש בירה.
בירה ונשירה, למה לא? נפתלי, אתה פנוי? תחזיק לנו אותו ככה רגע. נעשה, סיפתח. וואי וואי, הוא בורח לך ריפיים. Don't worry, don't worry. Don't worry, עוד יהיו הרבה כאלה. הנה, הנה, אוכל לך, אוכל. יפה, תפסת אותו, אלי. איי, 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 לא נורא. תיזהר, תיזהר. אמרתי לך בעדינות. אתה זוכר? לא, כי הוא פתאום עזב. כן, הוא עזב פתאום, אני ראיתי. וואי, איזה חתיכה. זה הסיפתח. אחלה סיפתח שבעולם, רפאי. פשוט תענוג של דבר. כן, לא צריך רחוק, אלי, בדיוק, אם פה. תוריד קצת את המכה. תן לו חוט. ברגע שהוא יבלע את המצוף לגמרי, אתה לא רואה את המצוף? הוא מתחיל להכניס אותו מתחת למים, ישר אתה מרים למעלה את המכה. אלי, הכי חשוב זה לא בפראות, לאט לאט, תן מכה, תן מכה. תן מכה קטנה. יופי, תן, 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 תרים, תרים, תרים. תעליו, אתה עליו, אתה נעול. הנה, חתיכה יפה. יפה, זה כבר יותר מכובד, אלי. אתה רואה איזה גודל יפה? קרפיון יצא לך, קרפיון. תרים, תרים אותו, תרים גבוה, אל תפחד. הנה, זה הקצוצה שלך. שים אותה פה. אתה יכול לשים אותה פה במצבן, אתה? תקשיב, זה הקרפיון. עכשיו, צריכים לשחרר לך אותו. תראה איפה הוא בעלת הקרס, יאו, צריך להביא לו. חברים. כן, פלייר כזה. אני הצלחתי להוציא לו את זה. איפה הקצת זה שלי? אלי, אתה רוצה לשחרר אותו? כן. טוב, עזוב, אני כבר אשחרר, עזוב. לא יפריע לך איתו. יאללה, שוחרר בהצלחה. אלי, הנה הקציצה שלך. עכשיו אני נותן לך את הפיקוד, זהו, תתחיל להסתדר, חביבי. אבל אין, יש לי פנס קצת חלש. בסדר, אבל מה אתה צריך? רק קצת טוב. לא צריך יותר מדי. בדיוק. אופה. הנה, יש לי משהו טוב. שניים. אחד? מה זה, קרפיון? איזה כוח יפה. מה זה קרפיון? קרפיונים חזקים. לא, אלי, אתה אימושת. זה משהו גדול מאוד. יאללה, תן בראש, אולי קרפיון גם. משהו גדול מאוד. תראה איך הוא מושך לי את החכה, עוד שאני נכנס לתוך המים. יואו, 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 איזה כיף זה. זה כל הכיף. בוא נה, הקרפיונים האלה בולים לי את הקרס. בוא נה, אתה מושתי מוציא היום, אה? איזה פלטה, אימא לי. איזה פלטות הוא מוציא פה, ואנחנו מתעסקים עם הקרפיונים, אני לא מאמין. תראה גם... לא, איזה גודל, תראה. לא, הם בולים לי אותו עמוק, אתה לא מבין. רגע, אלי, רגע, אני איתך. חייב להביא קצת מושטים לשבת, אלי. מה? תראה מה הוא עשה גם כן. אתה צריך להיזהר מהקטנים האלה. כן, יש להם קוצים, הוא אוכל קוצים. גם קוצים, הוא יכול להכניס לך את הקרסים ביד. כן. יאללה. נמשיכים, פרפור של החיים אבל. אתה תסתדר להוציא אותו? לא יודע מה יהיה עם הקטנים. אני באמת נראה לי עובר לקפיץ עוד רגע. וואי, וואי, זה משוגע. מלאים כוח אלה. חתיכות יפות יותר אתם מציעים. מכובדות. איזה חתיכה היה חביבי, אימא לב אבא לב. אף, הכל בושט בצבע. אתה יודע איזה פילטים אני עושה מהם? של הסמכות. פילטים של החיים. הדג, מה זה בריא? כמו שור. עשית לך חתיכה יפה. מה זה? תגיד לי קרפיון. לא, מה עוד פעם קרפיון? יואו. איפה הם באים לי הקרפיונים האלה? הלו, באתי למושטים, אני לא צריך אתכם. נחמד והכל, אבל... מה בשבילכם הגעתי? יופי, יופי, אלי, יופי, יופי. לא לוותר לו, להוציא אותו. איזה מושתנק, אלי! כל הכבוד, וואי.
אלי, כל הכבוד. אני רגע, אני מוציא מה שיש פה ב... אני בא לעזור לאלי. אלי, תגרור אותו, לגרור אותו. תגרור אותו למעלה, אלי מושתי יפה, שים אותו בסקית. וואו, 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 משהו נותן לי פייט פה. אני לא יודע מה זה. וואי, השתחרר לי, אמור, ראיתי אותו. היה אמור. וואי, אלי, אתה הוצאת? אה, זה מה שאתה עכשיו נלחנת איתו שעה, אמור? איזה גודל. הרגע, שמרי שאילו מרצה איתו ככה אצלנו מרצה. קח, אלי, תעזיק אותו ביחד. אימא, איזה דברים יש פה, מה זה הגדלים האלה, הרבנת? אלי. קח, אלי, תעזיק אותו. איזה אליפות, כל הכבוד, אלי. יאללה, לסקית. כבוד שבת קודש. כן, זה משהו טוב. אולי אמור, וואו, וואו. מה זה היה משורה? נראה לי קרפיון. קרפיון? וואי, כמה כוח הוא נתן, אתה לא מאמין. מהקפיץ הם באים הגדולים אבל, אה? זה לא קטן. כן, יצא אחד יפיוף. וואי, יפתח הקה, אתה לא מאמין איך הוא יפ, כן. כן, הוא רציני, הרגשתי אותו הפייט גם. אפייל, כזה קרפיון לשמור או גם לשחרר? יש לו איזה שניים, שניים וחצי? לא, תשאיר אותו, יש לי מי להביא אותו. יש למי? יאללה, שמישהו ממנו. היא מלא, הוא מלא כוח. איזה חתיכה. הלו. יאללה, לך תביא אותו יפה. מה זה? מה זה? משהו טוב? יאללה, תהנה ממנו כמו שאומרים. וואו, וואו. אולי אמור, אולי. איך ידעת? תשמע. וואו, וואו, מרגיש לי משהו טוב. אני לא לקח קלאץ', אבל שהחוט בא אליך, אתה מכיר את זה? נכון, הוא כנראה היה שם, הוא יושב, זה אמורים ככה בדרך כלל עושים, שתדע. הנה, הנה, הוא שם, הוא עלה. ראיתי אותו עולה. רשת למעלה, נטלי. לא צריך רשת? קרפיון, נכון? חתיך. כן, חתיכה יפה. כן, אלה הברים האלה. תראה, זה כמו של הכנרת, אשכרה. זה לא קרפיון בריחות, יאללה. הוא גדל טבעי, כן. איזה יפיוף. יאללה, מקטוענים. אלי, הוא מגיע מהרחוק, אז תתכונן. יאללה, לעשות להתערן, עמוסים? לעשות זריקות, כן. מה, הוא לקח לך ככה ימינה, אלי? גלגל, גלגל. יאללה, ניגע. עכשיו הוא יוציא את הדג האחרון, מה שנקרא. הנה, נו. הנה, נו. וואי. עוד קרפיון. עוד פעם משתחרר. אני כבר מיואש. לא נורא, אלי, זה הכי טוב. מה, גם ככה אנחנו משחררים אותה. גם על החכה שלך, מור, יש משהו נדנודים שם. בוא נוציא גם את של רפאל. אלי, צריך להתחיל לקפל. טוב, חברים, הסתיים לו סשן לילה. מה? אמור קטן. אמור, אה? בדיוק תפס אמור קטן. אמור, אמור, אמור. נמצא פרצוף. כן, מזכיר את הבינית, בין בינית לתפן. זה היה אצלך בחכה? כן, זה היה. איזה מתוק. אם אתה מגיב את מתוק? אוקיי, חברים, אני אראה לכם את השלל, מה שרוב השלל פה נתפס על ידי רפאל, שהיום עשה חיל. תפס פה חתיכות, חברים. לא מהעולם הזה, אלי. תראה לנו קצת מה קורה כאן. תקשיבו, חברים. כמה זמן אנחנו פה? שעה וחצי, שעתיים, סשן. תראו איזה פלטות. תראה איזה דברים. וואי וואי, איזה גודל. איזה מענה. אי אפשר להזיז את הסק הזה. פשוט חגיגה של מקום. איזה מושטים, איזה אקשן. מה רפאל, מה ראית? הם בתוך המים, כן, אני רואה אותה. זהו חברים, היה טוב, היה כיף. טוב שהיה וחבל שנגמר. נתראה בפעם הבאה, בסרטון הבא. יאללה, תירשמו כמנוי, תנו בלייק. Bye-bye.